אז ילדים חמודים, אני שמחה להזמין לכאן את האחת והיחידה, חברה טובה, אהובת נצח, מקסימה. מי מגיע? אפרת כהן! בואו! היי! שלום, תרגעי, מה זה ההתלהבות הזו? מתרגשת. חמודה, תראי, חמודה שלי, בואי. מה שומע? אני שמחה מאוד שבאת אלינו היום לתוכנית. וואו. סוף סוף. מיכאלה, אני רציתי לשאול אותך. תראי, גם אני מתרגשת, ואני בטוחה שקהל הצופות שלנו מתרגש גם. מיכאלה, אצלכם בטלנובלה, יש לכם אינטרקרטי כמו אצלנו? לא, אצלנו יש אתר אינטרנט. אז אתם לא ממש מעולים כמו... כמו תוכנית בלגן, שיש לה תוכנית אינטרקרטיב מעולה, מעולה. ואני הכנתי לך מתנה, נכון היה חג ט"ו באב? כן. אז אני הכנתי לך לכבוד טז באב, מתנה חמודה, בבקשה. וואו, אני מתרגשת. אין לך מה, זה היה זול וזה לא היה הרעיון שלי. מה יש בפנים? כלום. אז ככה, מיכאלה, לפני שנתחיל ברעיון הזה, אני רוצה שנראה קטע מתוך התוכנית המקור, מיכאלה. בואו נראה. יומן, את לא סתם דומה. נראית בדיוק כמוני. התכוונת להגיד שאת נראית בדיוק כמוני. מעניין, אני דווקא לא רואה שום דמיון. אז את, מיכאלה. האחת והיחידה. יפה, זה נורא יפה. האמת ששתיכן. מיכאלה, תראי, אני שמתי לב שיש לך הרבה בעיות במשפחה, נכון? מה? יש לכם הרבה בעיות, ולחשוב שאת כאילו חיה בטלנובלות הזאת. את חיה בטלנובלות. מאיפה את יודעת על הבעיות במשפחה שלי? כי בגלל שבערוץ הזה יש לנו אינטרקרטי ואני יודעת הרבה דברים, ובואו אני אראה לך את אילן היוחסים של המשפחה שלך, בבקשה. בואי תראי, זה דווקא נורא מעניין, אפרת. יש לך קשרים בעולם התחתון. זה לא מדויק. מה זאת אומרת לא מדויק? אני גם כן, את תתביישי, אני קונה שם הרבה. תראי, את, חוץ מזה שאת נשואה לגיא, אבל הוא, יש לו מישהי מהצד, כמו שאת רואה. עכשיו, את, אם תרצי לדבר על זה עם אחיך רענן, מה הוא מבין? גם לו יש מישהי מהצד. והנה חני נחמיאס, שגם היא, היית בחדר של חני נחמיאס? אני לא. אין לה אינטרקרטיב שם, רק שתדעי את זה. ואני חשבתי על זה טוב טוב מאוד, והחלטתי שאני אכיר לך מישהו מהמשפחה שלי. מהמשפחה שלך? בוודאי, למה? אני כן לא מכירה אף אחד מהמשפחה שלך, זה לא נראה לי. בגלל שאנחנו בערוץ אינטרקרטי מעולה ומחודש, יש לנו כאן את שיח היוחסין שלי, בבקשה בואו נראה אותו. את שיח היוחסין שלי ואני אספר לך, אין לך מה להתבייש. עכשיו, תרצי לדבר על זה עם אחיך רענן? לא, זה, אז ככה, זה אילן היוחסין שלי, כמו שאת רואה. זאת סבתי חיריה, היא הייתה נשואה לסבי בולדו. בולדו? מה זה השם הזה? זה קיצור של בולדוזר. עכשיו, הוא היה חמור, שזה בין אחותים מצד דודתי, אבל הוא היה חזק כמו סוס גם, שזה רחמים, דוד אמי מצד אבי. טוב, מכל הבלגן הזה הם הולידו את אמי תיקנית, שילדה אותי בלידת אגזוז, וזה אמיתי, אני אומרת לך. בדרך אגב, את יודעת למה קוראים לי לימונה? למה? לא, לא יודעת. אבל עם השנים צירפו למשפחה את האח החורג. פנסטים, שאותו אני רוצה להכיר לך. לא, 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 רגע, את חייבת להכיר פנסטים. לא, לא נראה לי, לא. את חייבת להכיר אותו. פנסטים, בוא, בואי, תראי איזה חמוד. תעמוד! תראי, למטה! זה פנסטים הכי הגדול. את רוצה להכיר אותו? תראי, אולי תקחי אותו כבר. האמת שלא, לא נראה לי, כי אנחנו לא כך מכירים. אז בבקשה, הנה, בואו נכיר שם, שם, שם פנסטים, שם פנסטים. תראי פנסטים. הוא, הנה, את רואה? זה השם שלו, פנסטים. מה זה השם הזה? הוא דוגמן מחול, הוא ככה קראו להם שם. אתה מדגמן? כן, הוא דוגמן תרופות, תדבר. מה זאת אומרת? הוא ככה, הוא לא מדבר תרופה, גם רעלות הלשון, אין לו חיים. תראי איזה חמוד, רוצה? לא, לא נראה לי. למה לא? למה לא? את יודעת שהוא הדודי בצד של הג'נגלרי, מה את מדברת? תראי הג'נגלט. עשה ג'נגלט, תראי איזה יופי. נו, תקחי אותו, אני אשלם לך, נו. לא, לא, לימונה, באמת שלא. נו, תקחי אותו, למה לא? לא, אני לא רוצה. לא רוצה! מה את צועקת עליי? מה יש לך? צאו שניכם! תחזירי את המתנה, תחזירי לטלנובלות שלה חיה בסרט. והנפש. יודעים, אני בעולם סרט שהיא באה. באמת, חברה, השבוע הבא אורחת חדשה. מי תהיה פה? מה? לכי! די כבר עם כל ה...